שהילדים נחטפים מההורים שלהם על ידי עובדים סוציאליים על בסיס יומי. הילדים האלה נמכרים למוסדות של רווחה, לפנימיות, לאומנה. יש לנו מערכת משפט במדינת ישראל. את מערכת המשפט אמורה לנהל הגברת ציפי לבני. ציפי, אפילו שאת לא בבית, יש לך מערכת משפט דפוקה מהיסוד. יש לך שופטים שחותמים על מסמכים של עובדות סוציאליות בלי לראות מה יש שם בכלל. השבוע הקורבן הגיע לבית משפט. השבוע הקורבן הגיע לבית משפט לבקש צדק. את מי עצרו? על מי שמו אזיקים? את מי לקחו לתחנת המשטרה, את הקורבן? את האמא של הילד, איפה? במה האשימו אותה? במה האשימו אותה בבית משפט? כי אחר כך זה התברר כלא נכון. האשימו אותה כי היא הקליטה. למה היה צורך להקליט? היא לא הקליטה. בסוף שחררו אותה, אבל למה היה צורך להקליט בן אדם שמנסה להוכיח שמה שהוא אומר זה נכון, שמה שקרה בבית משפט ששופט אמר, שנרשם בפרוטוקול חלקו בחלקו, מנסה להוכיח מה היה שם ואומרים לו זה לא נכון, הוא צריך לבוא ולהקליט, הוא צריך להוכיח שהדברים שהוא אומר אמיתיים, אז הוא צריך להקליט. איזה פשע נורא שהוא בא להגיד מה אמר השופט והוא רוצה להוכיח מה אמר השופט. ואם השופט צודק, ואם הפשע הזה חוקי, אבל הפשע הזה לא חוקי. עצרו אותה, לקחו אותה לתחנת משטרה, במקום לטפל בפשע. אני באופן אישי לא מדבר על פושעים. לטפל בפשע. אז אני הייתי רוצה דווקא, לורי, להקדיש לך את זה. שתמיד אקדם אותך חיים שלי עם מוגע וחיבוק ונשיקה כי אין בעולם חיים שלי למעלה, למעלה, תענה את זה נושמת את האור שלך חיים שלי נושמת עמוק אל תוך הלב רוצה לשמור אותך קרוב אליי חיים שלי להגן עליך מצל של כאב תואם את הדייסה שלך חיים שלי מוחלה של שבת מתוקה שתמיד אקדם אותך חיים שלי עם מוגה וחיבוק ונשיקה